ברחוב. ארוש. אזולאי משאיר את הכדור עכשיו, וזה של ג'ונס. עדיין ג'ונס עם הרבה כוח, משאיר את זה ללוגסי. ברוכיאן גם הוא כבר נמצא באזור, אבל אדי גוטליב מגיב. הכדור הזה מור. עכשיו גישה די מסוכנת של לוגסי. כדור מוגבר. מטוביץ' היה שם. אזולאי לא מצליח להגיע. יש שם מרפק. הדיין. עכשיו ג'ונס משאיר את הכדור. זהו לוגסי, והכדור בחוץ. זווית לא נוחה להגביה את הכדור. לוגסי בא עם הפנים לקרן, אבל מצליח לסובב את כל הגוף. אבל שבתאי, אזולאי משתלט על הכדור. לא מצליח להעביר את זה ללוגסי. שוב שבתאי מרחיק. ומגיע אל ברנדן. זה יהיה חוץ לעכו. עבודה יפה של לוגסי מבחינה הגנתית, העמדה הזאת תתאים לו מאוד. מבחינה התקפית הוא יתקשה, אין לו את האחד על אחד, יש לו יותר את הבעיטה מרחוק, את הכדור. להוציא אל ברנדן את אורמוש, אחד הקשרים האחוריים. אלמוג, מה שלום יובל נעים? טוב, יובל נעים לא ממש מרוצה. אורמוש שלא מספיק מעורב לטענת נעים. חוץ מזה אני יכול לספר לכם שסטיבן כהן קצת הרגיז כאן את אנשי הספסל כשמאמן הכושר ביקש משלושה שחקנים כל הזמן. הכדור, הוא גם מורחק. והיציאה קדימה של ברוכיאן. התפקיד הזה לא ממש הרשים במשחקים הקודמים. ליאור סיידר הוא קצת אחר, הוא יותר תזזיתי, הוא יותר קליל ברגליים. חם, עכשיו אורמוש. גיא דיין. שבתאי. ספדסי. עכשיו ברוכיאן. עכשיו גישה די מסוכנת של לוגסי. כדור. עכו פעמיים מנסה לצאת להתקפה. ברוכיאן ולוגסי, הנה אנחנו רואים את זה עכשיו, נכנסים למרכז. הנה הכניסה למרכז של לוגסי, גם ברוכיאן בפנים. הכיוות של ארבעת הקשר. עכו ניצחה בפעם האחרונה במחזור ה-12, זה קרה בבית מול קריית שמונה. כדור יצא יוצא שבתאי. בעיטת עונשין ב-11 מטרים. ואומר כנראה שהדרך הזו של עכו לחכות בתוך שטח המגרש שלה די עוזרת לה בסופו של דבר במשחק ההגנה. עכשיו משען, יוצא קדימה, יש עבירה. שוב פעולה כפולה, דרך אגב, פעולה כפולה של לוגסי. מבחינה את... סופגת כמעט בכל משחק, היא ספגה בארבעת המשחקים האחרונים במחצית השנייה, אבל לזה עוד נגיע. בינתיים הוא עדיין לא יוצא. עבירה של לוגסי. היא זו ששולטת במרכז השדה. הנה הכדור ולסייג. גם על הסייג אפשר שקו ההגנה ינסה להתמודד. איזו טעות, עכשיו לוגסי, אבל לוגסי לא מספיק מהיר ואדי גוטליב נמצא שם. עכשיו ספדסיו מול וילה. לוגסי מקבל את הכדור, לוגסי יכול לעבור, כמעט עובר. עכשיו זה הסייג. לוגסי מאבד. דודו שיבת. טוב, עוד מעט אנחנו נשמע את יובל נעים. מעניין אותי עם הדברים של אהרון ברק. עכשיו עבירה, ספדסיו.
כן, בית"ר, אני לא יודע אם במודע או לא. מטוביץ' לא מצליח לעבור, והכדור של... באמת כמו רוני לוי מדגיש את העבודה הזו בלי הכדור, ולכן קריאף אצלו לא בהרכב. עכשיו עמידה יפה. וילה הוא למעשה הבלם של מרכז... הנה לוגסי. ולוגסי. טוב, אתה דיברת על העובדה שהוא אוהב לבעוט מרחוק, אבל הוא עושה את זה גם... לרוץ מבחינת קילומטראז', אנחנו כבר לא מתרשמים מ-12 או 14 קילומטר של שחקן במשחק, שגם זה אני לא בטוח שיש כאן. אנחנו מתרשמים ממגעים, מחילוצי כדור, מהתקפות קצת מהירות, ברגע של... 0-0 את המשחק מול רעננה, וזה לא ה-0-0 היחיד בחודש האחרון. כדור על ג'ונס. בקווים ישרים, קו 4 שחקנים מאחור, קו 4 שחקנים במרכז השדה, שני חלוצים בקו, פריסה מוחלטת. לוגסי, שחרר את זה ג'ונס. כן. לוגסי משחק בקו היום, רגעי עונג. הנה הכדור על המרכז, אין שם נבדל. יש נבדל. בית"ר ירושלים מתקרבת. כן, קודם כל בקרן האחרונה יובל שבתאי שומר את קפילוטו בתוך... וזה לוגסי. מעביר את הכדור לאזולאי. יוצא אותו אזולאי, מאבד את זה. לוגסי עם הלחץ עכשיו. שהייתה מחזיקה יותר בכדור, גם באופן טבעי הייתה דומיננטית יותר ומגיעה ליותר מצבים. היום בדיוק הפוך, קבוצה שמתגוננת. בדיוק הפוך, קבוצה שמתגוננת היא המסוכנת במתפרצות. הנה בא כדור אל ג'ונס בתוך הרחבה. מעניין, מה אתה חושב? טוב, עכשיו אתה יכול לדבר. מה שמעניין הוא שלעכו די קשה להגיע ליאור סיידר. ברגע שהיריב מניע את הכדור מאחור הוא מקשה מאוד, הוא לוחץ את הבלמים. ראינו את כמות האיומים של בית"ר, בהחלט מרשימה למחצית אחת. יובנוביץ'. ראינו את כמות האיומים של בית"ר, בהחלט מרשימה למחצית אחת. יובנוביץ'. הנגיחה, עכשיו אורמוש. עכשיו ההזדמנות של הפועל עכו. מטוביץ' לא מצליח לעבור. והנה ההזדמנות, כמעט זה מגיע. אופי של פעולה. בית"ר ירושלים שוב בהתקפה. אנחנו בחצי השעה האחרונה, יש עוד 27 דקות וחצי. עכשיו היציאה קדימה. לא מספיק. ברוכיאן. תראה, נושים ב-11 מטרים שבית"ר טובה. בית"ר טובה יותר, מזיזה את הכדור יותר טוב, דינמית, מוכנה. בסופו של דבר רק 1-0 בית"ר נושים ב-11 מטרים. עדיין הוא שחקן שמקבל את הכדור לרגל, עדיין הוא בסיסו שחקן של מרכז שדה אחורי, וחבל, כי אם הוא יוסיף לעצמו יותר עוצמה פיזית, אם בית"ר ירושלים תתקוף, זה יהיה בכמות גדולה מאוד מהאגף השמאלי. שלומי אזולאי אוהב לעשות את הטמפו. 19 ו-19. מטוביץ' שהזכרת, עשה עונות גדולות בליטא, בקרנס. רד על הכדור, לא מצליח להעביר את זה ללוגסי.
אפילו שבתאי מרחיק. ומגיע על ברנדן. שלא מגיע על ג'ונס או אדי גוטליב. היא לא רוצה עוד 0-0 שלישי ברציפות, או שכן, לא יודע, 0-0 אמור להיות תוצאה טובה פה עבורה. רק אז הוא התרצה וסוף סוף קם מהספסל להתחבר. כן, אבל הצליחו להעיר אותו. כן, הם הזכירו את מאמן הכושר לעכו. אל תענה, כי את יובל נעים לא מעניין מה אתה חושב. טוב, עכשיו אתה יכול לדבר. ולא לדאוג עכו, כי עוד מעט המחצית השנייה, ובמחצית השנייה בית"ר ירושלים סופגת גבוה, וזה נראה מסוכן עכשיו, אבל שניר מישן מצליח איכשהו לשים את הרגל ולהרחיק. עכשיו סטיבן כהן מוציא קדימה את עכו. אפשרות להנעת כדור, יפה לראות את זה. אז לוגסי משחק בשמאל אבל לכיוון המרכז, הרבה יותר פנימה מאשר המגן השמאלי של אומטוביץ' וברוך. ויובל נעים שווה לנקודות ולניצחונות, אין לו את זה בתקופה האחרונה. ועכו במקום להיות מתוסכלת צריכה לדאוג להעביר את הכדור לתוך שטח היריב, ליצור אירועים בתוך שטח היריב. סטיבן כהן, המשחקים רצופים מול רמת השרון, הפועל תל אביב ועכו, פעמיים זה גם נגמר בניצחון. האם כאן בית"ר תשמור על רשת נקייה וגם שוקס בדסיו. עכשיו מישן, פותח מבער מישן, הכדור שלו אצל הרוש. כדור של עכו יצא רוצה שבתאי. עכשיו ג'ונס משאיר את הכדור ומגיע לוגסי. שוקס בדסיו לא אותו, ואיזה כדור. עכשיו לוגסי יכול לבעוט, לוגסי בועט בחוץ. הוא הולך עם הכדור לוגסי והוא בועט, הוא זוכר את הגול הגדול ההוא שהכדור טס לרחוק, את זה הוא עשה רק בצד ימין. רואה את הכדור. מטוביץ' שהזכרת עשה עונות גדולות בליטא, בקרנס, היא כבר לא אלופה, אבל שהוא שיחק שם הוא עשה שתי אליפויות. עכשיו היציאה קדימה.